במקביל למותו הטרגי של הילד בן החמש שנפל לבאר במרוקו, הרשתות החברתיות גועשות בעקבות חטיפתו של מוחמד פאוז קטיפן מהעיר דרעה שבדרום סוריה. חברי כנופיה שזהותם לא ידועה מחזיקים בו ודורשים 140 אלף דולר כדי לשחרר אותו. נשיא סוריה אסד, אנשי עסקים מהמפרץ ואפילו נסראללה התגייסו לסייע. אתר התיירות פספורט ניוז פרסם כי חברות התעופה בישראל ובאיחוד האמירויות קיבלו הודעה שעליהן להאריך להפסקת הטיסות בשבוע הבא. הסיבה, פערים בין שתי המדינות בנושא הבטחה ורישום של החברות הישראליות. בשבק התייחסו לדיווח והתקנו כי נבחנות חלופות. נשיא טורקיה ארדואן בין ה-68 הובחן כחיובי לנגיף וגם אשתו נדבקה. בציוץ עדכן כי הם סובלים מתסמינים קלים בלבד. לפני יומיים תועד ארדואן מתעטש במהלך מסיבת עיתונאים. 300 חיילים אמריקנים נחתו בגרמניה לטובת הכנת מטה. כוח מקדים עם ציוד רב נחת בפולין. בפולין צפויים הכוחות להכין שדה תעופה לקראת הגעת הדיוויזיה האמריקנית המוטסת. מהלך הזה בא אחרי שביידן הורה לשלוח לאזור 3,000 חיילים אמריקנים על רקע המתיחות בין רוסיה והמערב.